הזמינו אצל גדול ציירי רוסיה תמונת ענק להנצחת ביקורו חשוב של לנין בפולין. הצייר חשב והסכים, רק הוא אמר שזה ייקח לו 6 שנים. חברים, הגיעה השעה. בשם ועדת האומנות והתרבות המרכזית נסיר הלוט מעל תמונת ביקורו המפורסם של לנין בפולין. הציור מעשה ידי חבר האומן ז'אן ז'אק איוונוב רבינוביץ'. בבקשה. רבינוביץ', מה זה? מי אלה? זה האוטו של חבר לנין. זאתי הולגה, רעייתו של חבר לנין. וזה הנהג של לנין. נו, ואיפה לנין? לנין בפולין.